אז בעצם עכשיו אנחנו עוברים לנושא האחרון בסימוס טהור, ומהשיעור הבא, או בעצם מי שנסיים את הרצאת שבע הזאת שהיא קצרה, כנראה רק בשיעור הבא, אני אנסה לראות כמה אני אסיים היום. אז אנחנו נעבור כבר ללוגיקות אלטרנטיביות קצת מעניינות. אנחנו כבר נכנסים לצד השני של ההר ומתחילים את הירידה לקראת הסיום. אז בעצם היום אתם כבר יודעים בעצם כל מה שצריך כדי לפתור מבחן, רק עוד לא ראיתם דברים בכל מיני צורות. בסדר? וגם אני חושב שתוכלו להיכנס אפילו ולהתחיל לפתור הרבה מבחנים ממה שהיו. אז עכשיו אנחנו נתחיל את הנושא הבא שנקרא Logical Effort. אז רק להזכיר לכם, בסימוס בעצם מה שדיברנו היה איך לטפל ב-High Fan In בשעה האחרונה. אוקיי, בשעה וחצי האחרונות דיברנו על High Fan In. על מה קורה כשיש לנו הרבה כניסות לשער ואמרנו שזה בעייתי. אז מה עושים כשיש הרבה מוצאים לשער, הרבה עומס במוצא? ואמרנו שברמה תיאורטית לסימוס יש פאן אאוט אינסופי, זאת אומרת אפשר לשים פאן אין שווה 100 ועדיין הוא יעבוד, הוא רק יעבוד לאט. ואנחנו רוצים לעשות אופטימיזציה לנושא הזה. אוקיי? אז השאלה היא, אוקיי, לקחנו לפני כן ולקחנו הרבה מהפכים ושרשרנו אותם כדי לדחוף איזשהו עומס גדול. אבל עכשיו אנחנו רוצים לדחוף את אותו עומס או עומס אחר, ולא רק לעשות כלום בדרך, 0-1, 0-1 כזה, אלא אולי לעשות איזושהי לוגיקה. אוקיי, אולי להפוך את זה לננד ולהפוך את זה לנור או משהו כזה. אז השאלה היא, מה שאנחנו רוצים לעשות בצורה תכנונית, זה לעשות דיסטריבוציה של הלוגיקה לאורך הדרך כדי שזה יהיה חכם. לא סתם לשים את זה, לא לעשות נגיד את כל הלוגיקה פה ואז להיכנס לשרשרת מהפכים או משהו כזה. אז אנחנו רוצים לפתח מתודולוגיה כזאת, והמתודולוגיה הזה פותחה בסטנפורד בשנות ה-90 מתישהו, ועד אז אני באמת לא יודע מה היו עושים. יורים באוויר, ועכשיו אנחנו מלמדים את זה כאילו שזה טריוויאלי, אבל זה לא ממש. והרבה מהסינתסייזרים למיניהם, שזה המערכות שאוטומטית מחשבות איך לממש מסלולים כאלה ולוגיקה בוליאנית, הם משתמשים בשיטות שמבוססות על זה. לא בדיוק ככה, אבל מבוסס על אותו עיקרון. אז עכשיו אנחנו רוצים לעשות דיקודר, כמו שדיברנו בעצם בשיעור שעבר, ולדיקודר הזה, במימוש הכי פשוט שלנו, פשוט נשים ננד כזה עם 8 כניסות, עם מהפך, ומקבלים את הפונקציה של הדיקודר. אבל זה אנחנו לא רוצים לעשות. אז יש לנו אופציות אחרות, למשל לעשות עם שתי דרגות, כשהדרגה הראשונה זה ננדים של 4 כניסות, ואולי 4 כניסות גם לא טוב, כי גם ראינו שה4 כניסות האלה מוסיפות לנו הרבה ל-TPD. אז אולי נפרק את זה, לפה יש לנו 4 דרגות, ו4 דרגות האלה הם כולם רק עם fan in 2, שזה מצוין כי אמרנו ש-fan in 2 זה טוב, אבל אנחנו מוסיפים את ה-TPD של כל דרגה, שאולי זה לא טוב. אז איפה אנחנו מוצאים את הטרייד-אוף הכי טוב כדי לקבל את ה-TPD הכי טוב, על זה נלך וקצת נדבר אחרי זה גם איך זה משפיע לנו על פאוור ואריה וכאלה. בסדר? אוקיי. אז השאלה היא כזאת, שאלה נוספת היא כזאת, נניח באנו ועשינו את הננד הזה וקיבלנו דוחף, אבל יש לנו קיבול גדול, האם זה נכון לדחוף עם שער כזה עם 4 כניסות את הקיבול הגדול הזה, או אולי כדאי לעשות שרשרת מהפכים כמו לפני כן? זאת אומרת, בואו ננסה למצוא איזושהי דרך טובה לממש את כל הדבר הזה, ולדרך הזאת אנחנו מכנים אותו שיטת הלוג'יקל אפורט. אוקיי? שיטת הלוג'יקל אפורט, ובעצם זה הרחבה של אותו שרשרת מהפכים, אותם עקרונות, אותו דבר, רק נותן לנו פתרון גנרי, ולא רק כשאין לנו לוגיקה באמצע. בעצם זה מתבסס על אותו קטע פה שראינו לפני כן, שאפשר להגדיר את ה-TPD של שער, או של מהפך לפחות, כ-TP0, איזשהו משהו שמדדנו על המהפך האופטימלי, בלי עומס. ככה מדדנו את זה, זה היה 2, זה היה 1, W מין חלקי L מין, W מין חלקי L מין, נכון? מדדנו את זה פעם אחת, קיבלנו TP0 לטכנולוגיה שלנו, ועכשיו זה רק תלוי בעצם באפקטיב פאן אאוט של הדרגה הזאת. ככל שהעומס יהיה יותר גדול, שזה האפקטיב פאן אאוט שלנו,
אז יהיה לנו עלייה בערך לינארית בדילי. אוקיי? כשאין לנו עומס, אז הגענו פה ל-TP0, וככל שהוספנו עומס, קיבלנו יותר ויותר TPD. אוקיי, אני כבר אומר פה איזה משהו, נוח יותר להסתכל על הנוסחאות שאנחנו נפתח אותן פה, לא עם TP0, אלא עם TP0 חלקי גמא, שאמרנו שגמא גם ככה שווה 1, אז TP0 שווה לפרמטר החדש TPINV, אבל פשוט קצת יותר נוח, אז אני אשתמש פה ב-TPINV, אוקיי? ואם אני מציב את TPINV לתוך הנוסחה הקודמת, ה-1 ועוד F חלקי גמא, פשוט זה יוצא TPD שווה TPINV גמא פלוס F, ואז אין לי את החלוקה שמה, אז במקום 1 פלוס F חלקי גמא, יש לי גמא פלוס F. קצת יותר נוח להסתכל, בעיקרון אותו דבר, גם ככה כל הזמן התייחסנו לגמא שווה ל-1. בסדר? עוד מעט אנחנו נראה, נגדיר עוד פעם את ה-TPINV הזה, נראה איפה הוא נכנס לעניינים. אני רק אומר את זה מראש, כי זה נורא יעצבן אתכם אחר כך אם אני עובר מ-TP0 ל-TPINV. אוקיי. ועכשיו אם אני לוקח את זה, באמת אני פשוט מראה שבשביל שרשרת מהפכים, אז הדילי זה ה-TPINV הזה כפול סיגמה גמא פלוס F של כל דרגה. שום דבר לא חדש. יופי. שימו לב, אני כל הזמן זוכר שיש לי את האינברטר שלי, שהוא שתי W מין ל-W מין, ל-L מין, אחד W מין ל-L מין, ולזה אני קורא מהפך אופטימלי, אוקיי? והוא גם הרפרנס שלנו. אני אצייר את זה פה, כל הזמן אנחנו נרצה להשוות את הפול-אפ לפימוס 1 שיש לו גודל פי 2 מהפימוס המינימלי, ואנמוס 1 שהוא בגודל של אנמוס מינימלי. וכל הזמן אנחנו נשווה בנפרד את הפול-אפ ואת הפול-דאון. אוקיי, אז בואו נסתכל קודם על שער ננד. ועשינו את הסייזינג שלנו של השער ננד, זוכרים? את הפימוסים שהם היו במקביל שמנו כמו המהפך האופטימלי, כלומר הגודל שלהם שתי W מין ל-L מין, ואת האנמוסים בגלל שהם היו בטור היינו צריכים להכפיל את הגודל שלהם. ואם נסתכל על זה ונשחק קצת עם כל מיני פרמטרים, וזה מה שנעשה בעצם בהתחלת השיעור הזה לפחות, כל הזמן נשחק עם פרמטרים בשביל להגיע לתצורה סופית, בסוף יש תצורה סופית עם מתודולוגיה, אבל בהתחלה זה סתם משחקים. אז אנחנו רואים, אם נסתכל על A, זה מחובר לזה, נכון? בסך הכל יש פה איזשהו קיבול אקוויוולנטי שזה CG של A. אז מה ה-CG הזה? הוא בעצם רואה N-MOS שהוא פי 2 מהגודל המינימלי, ו-P-MOS שהוא פי 2 מהגודל המינימלי. סך הכל הגודל הכולל של הקיבול הוא בערך, אם הכל לינארי שם, פי 4 מהגודל המינימלי. בסדר? כמה היה לנו באינברטר הרפרנס שלנו? CG. הוא היה 3 W מין L מין. נכון? ואם אנחנו מסתכלים על על ה-C-Load שלו, על ה-Out, כמה ה-Out שלו? הוא בעצם גם כן, זה תורם 2 CD וזה תורם 1 CD. אז הוא גם שווה 3 CD מין, זה CG מין. 3 CG מין. אוקיי? כל הזמן נשתמש בזה. האינברטר המינימלי, גם הכניסה וגם המוצא שלו, זה 3 כפול המינימום. אוקיי? אז אם אני מסתכל על ה-CG של כניסה A, אז ה-CG שלו הוא 4 CG מין, או זה 4 חלקי 3 CG של אינברטר. בסדר? אני משחק עם דברים. אין לכם מושג למה, בסוף נגיע ללמה. אוקיי. אם אני מסתכל על ה-out שלו, מה נוגע במוצא פה? זה, זה וזה, נכון? כמה סך הכל? לעומת CD מין? 6, נכון? 6 CD מין. כמה היה של אינברטר? 3. אוקיי? זאת אומרת, זה יש לו C-out פי 2 יותר מהאינברטר הרגיל. סבבה. עכשיו בואו נסתכל על הדילי. הדילי שלנו זה 0.69 R equivalent כפול C-out. כשעשינו את הסייזינג הזה, מה היה R equivalent ב-worst case? למה עשינו את הסייזינג?
כדי להביא את R אקוויבלנט שיהיה כמו האינברטר האופטימלי, נכון? אז R NAND שווה פשוט ל-R אינברטר. ככה עשינו את הסייזים. ו-C OUT למה שווה? ו-C OUT של ה-NAND פלוס C LOAD. ברור? C אינטרינזי פלוס ה-C LOAD. אוקיי. עוד לא עשיתי שום דבר. איזה שתיים? 2 W מין חלקי L מין. בסדר? אוקיי? אז אני רק כתבתי עוד פעם את מה שכתבתי לפני כן, ש-C out NAND ל-C out inverter זה 6 CD מין חלקי 3 CD מין, זה שווה 2. CG של inverter זה 3 רבעי מ-CG של ה-NAND, או CG של ה-NAND חלקי CG של inverter שווה 4 חלקי 3. ו-TP0, אני רק מזכיר את ההגדרה, זה 0.69 R inverter כפול C out של inverter, TP inverter זה TP0 חלקי גמא, אני רק כותב את הדברים שאנחנו כבר יודעים, וגמא זה היה CD מין חלקי CG מין, או ש-C out inverter שווה גמא CG inverter, אני כותב את זה כי עכשיו אנחנו נעשה כל מיני משחקים עם הביטוי. אז עוד פעם, הביטוי של TP NAND זה 0.69 R inverter כפול C out NAND פלוס CL. אוקיי, אנחנו כבר יכולים לעשות משהו, שזה להכפיל ולחלק ב-C out inverter חלקי גמא. למה עשיתי את זה? כי כפי שאתם רואים פה מה יש? R in C out in חלקי גמא. מה זה שווה בדיוק? TP in. כתוב פה. בסדר? והכנסתי פנימה את ה-1 חלקי הדבר הזה. אוקיי? אז אני מקבל TP0 חלקי גמא או TP in. ועכשיו שימו לב, יש לי גמא פה, ויש לי C out NAND חלקי C out inverter. ראיתי C out NAND חלקי C out inverter שווה 6 חלקי 3 CD מין, אוקיי? ויש לי גם ה-CL חלקי C out inverter, בסדר? של C out inverter שווה גם ה-CG inverter. אז רק החלפתי כל מיני משתנים פה. אז זה TP inverter, זה מצטמצם עם זה נשאר לי 2, שני גמא, אוקיי? כמה זה CG inverter? 3 רבי CG NAND. בסדר? גמא וגמא מצטמצמים. נשאר לי CL חלקי 3 רבי CG NAND. ועכשיו אני יכול לכתוב ביטוי סופי ש-TP NAND שווה ל-TP INV כפול 2 גמא פלוס 4 חלקי 3F. מה היה לי באינברטר? TP של האינברטר שווה ל-TP INV כפול, כפול גמא ועוד F. אתם רואים שהבאתי את אותו ביטוי להיות דומה? כן? רואים את זה? TP של אינברטר, שמתי פה בסוגריים, היה שווה ל-TP INV שהגדרנו מה זה, כפול גמא פלוס F. באמת, אם F היה שווה ל-0, זה שווה ל-TP0. אוקיי. מה אנחנו רואים מהביטוי היפה הזה? שימו לב. נניח ש... אין לנו קיבול מוצא. לקחנו NAND, אוקיי? ולא חיברנו אותו לכלום. פה C extrinsic שווה 0. מה מקבלים? פעמיים TP INV. זאת אומרת, יש פה דילי אינהרנטי, פנימי. אנחנו קוראים לזה פרזיטיק דילי. אוקיי? הוא פרזיטי, הוא לא טוב לנו, הוא רק מפריע, אבל הוא תמיד שם, שהוא פי 2 מהאינברטר. מה אמרתי לכם בתחילת השיעור? שאינברטר יש לו את הדילי הכי מינימלי. עכשיו אתם רואים למה. הננד הזה, בלי שעשינו כלום, הוא כבר פי 2 יותר איטי מאינברטר. דבר שני, אנחנו מסתכלים פה. מה זה? 4 חלקי 3. אז זוכרים שהיה לנו את הגרף הזה של האינברטר? פה השיפוע שלו זה היה האחד כפול הטיפין וזה. עכשיו הוא 4 חלקי 3, הוא יותר גבוה. מה זה אומר? שככל שאנחנו מגדילים את F, מה קורה? הדילי הולך ועולה. זאת אומרת, הוא פחות טוב בדחיפת העומס מאשר אינברטר. מסקנה לא מבוססת, אבל היא נכונה בסופו של דבר, ונראה שאינברטר הוא הכי טוב גם מבחינת דילי פרזיטי וגם מבחינת יכולת דחיפה. תמיד אנחנו נרצה, נשאף להשתמש באינברטר, נדחוף דברים גדולים. אוקיי? זה גם קצת הגיוני. מה זה בעצם יהיה ה-logical effort? שאנחנו עושים לוגיקה.
כמו לעשות ננד במקום סתם להפוך 0 ל-1, אנחנו משלמים על זה. זה עולה לנו במשהו. במה? כאן ב-2 וכאן ב-4 חלקי 3. אוקיי? אז כדאי תמיד לדחוף עומס עם אינברטר. בואו נראה מה קורה עם נור. אנחנו נעשה עכשיו את אותו סגנון של דבר. ניקח את הנור הזה, ועכשיו שמנו 4, 4, 1, 1, זוכרים? כולם יודעים שזה W מין חלקי L מין כפול המספרים האלה? סבבה? זה שמענו על בטא שווה ל-2? יופי. עכשיו שימו לב, מה אנחנו רואים בנור הזה? כשאני לוקח את ה-C-out שלו, מה קרה לי? זה לא טוב. מקווה שהמחשב עדיין עובד. אוקיי. כשאני לוקח את ה-C-out של הנור הזה, כמה הוא, מה ה-out רואה פה? 4 ועוד 1 ועוד 1. זאת אומרת הוא 6. בסדר? 6 CD מין חלקי 3 CD מין. דומה לננד, נכון? כולם רואים את זה? גם בננד היה 6. מה עם ה-CG? כשאני לוקח את ה-A הזה, מה הוא שווה? 5. אגב, לא הראיתי לכם לפני כן, אבל B, מה הוא שווה? שניהם שווים 5. רואים את זה? רואים שכל כניסה היא נפרדת? זאת אומרת, הדרגה הקודמת, היא רואה רק את ה-A, היא לא רואה את ה-B. הדרגה הקודמת פה רק רואה את ה-B, היא לא רואה את ה-A. אז לא צריך להתחשב בקיבול של השני. אוקיי? אז ה-CG הוא באמת, חלקי ה-CG inverter הוא 5 חלקי 3. רואים את זה? מי לא רואה את זה? אתה לא רואה את זה. מה אתה לא רואה? כתובים פה גדלים. 4, 4, 1, 1. הם פחות או יותר מכפילים לינארית את ה-W של הטרנזיסטור. ה-C-in זה W כפול L, כפול אותו מכפיל, וה-C-out זה W כפול אותו מכפיל. אז גם ה-C-in וגם ה-C-out הם מוכפלים פי המספרים האלה. אוקיי? כשאני רוצה להגיד כמה קיבול כניסה שיש על הקו הזה שהוא מקוצר, שניהם מחוברים ל-A, אני רוצה להגיד איזה קבלים יש פה במקביל. יש פה קיבול גייט של טרנזיסטור מינימלי, ועוד קיבול גייט של טרנזיסטור פי 4. סך הכל כמה? 5. סי מין או משהו כזה. בסדר? באאוט, מי נוגע? מי מוסיף לי פה למוצא? זה כפול 4, וזה כפול 1, וזה כפול 1. 6 סי די מין. זה סי ג'י מין. אז עוד לא הגעתי לרעיון הכללי, נתתי ראשוני של הרעיון הכללי, עוד מעט אני אגיע לרעיון הכללי. אוקיי, עם אותם החלפת משתנים וכאלה, אני יכול להביא גם את הטיפי של הנור לתוך אותו מבנה של הטיפי של האינברטר. ואני רואה שגם פה יהיה 2, וגם פה יהיה 5, ופה יהיה 5 חלקי 3. כמה היה בננד? 4 חלקי 3. מה זה אומר 4 חלקי 3 מול 5 חלקי 3? נכון, שהננד הוא ידחוף את העומס יותר טוב, השיפוע שלו יהיה יותר קטן, אבל מבחינת ההשעיה הפרזיטית הם אותו דבר. אוקיי? שימו לב אבל, מאיפה הגיעו המספרים האלה, ה-2 ו-5 חלקי 3? זה מעניין. זה ה-C-out NOR ל-C-out inverter, אוקיי? שבסך הכל ספרנו, C-out NOR היה 6, C-out inverter זה קבוע, זה 3. אוקיי? ופה ה-C-G NOR ל-C-G inverter. אז אם אני יכול להביא את ה-TP שלי, שיראה לי את היחסים האלה, עשיתי את זה, אני יכול לבטא שער כלשהו בצורה הזאת, וזה הפואנטה שלנו. אוקיי? וראינו, אם אנחנו מסתכלים באופן כללי, אנחנו יכולים להגיד ש-TP, אם אנחנו יכולים, נבטא אותו בתור TP inverter, איזשהו קבוע, כפול P, שלמה P? פרזיטיק, זה הפרזיטיק דילי, זה אם הלואוד שווה 0, כמה הדילי של הדבר הזה, כפול גמא, פלוס LE. LE זה הלוג'יקל אפורט. כמה עולה לנו זה ששמנו לוגיקה שמה, כפול ה-F. אוקיי? אז P זה הפרזיטיק דילי, האינטרינזיק דילי, LE זה הלוג'יקל אפורט, F זה אלקטריקל אפורט. בחלק מהספרים אתם תראו מספרים שונים, G לפעמים קוראים ל-LE וכאלה, זה אותו סגנון של דבר. לפעמים גם הם מוצאים אחד מחוץ לסוגריים, כל מיני דברים כאלה. אני אוהב את האותיות האלה. ובגדול, לפעמים אנחנו באים ולוקחים את הדבר הזה, ואומרים, זה כבר לא effective fan out,
זה effective fan-out פלוס הלוג'יקל אפורט הזה, נקרא לו effective fan-out או משהו כזה. זה electrical fan-out. לא משנה, יש כל מיני מספרים, אנחנו נראה ש-EF הוא קצת יותר מורחב מזה. כמה הלוג'יקל אפורט והפרזיטיק דילי של אינברטר? הרי הם הרפרנס, אז הם אחד. בסדר? באינברטר באמת אנחנו מקבלים TP שווה TP INV גמא פלוס F. זה שווה 1 המקדם של זה, וזה שווה 1 המקדם של זה. אוקיי. טוב. אז מה בגדול אמרנו, ותכף נעשה הכללה של הכל, ונראה למה זה נכון ואיך מחשבים את זה. הלוג'יקל אפורט אומר כמה אנחנו צריכים להשקיע בגלל שאנחנו עושים משהו כמו NAND או NOR או איזשהו ביטוי בוליאני. אם אנחנו עושים רק אינברסיה, אנחנו לצורך העניין לא צריכים להשקיע. ואם אנחנו עושים מעבר לזה, יש לנו פתאום טרנזיסטורים בטור, במקביל, כל מיני כאלה, וזה יוצר לנו בלגן. אוקיי? הלוג'יקל אפורט הכי נמוך והפרזיטיק דילי הכי נמוך של מי? אינברטר. הכי טוב לנו. ככל שיהיה לנו פן אאוט יותר גדול, מה יקרה? פן אין יותר גדול, מה אתם חושבים יקרה? שהשאר יהיה יותר, אם הוא יהיה יותר קומפלקסי, באמת הלוג'יקל אפורט שלו כנראה הולך יגדל ונראה את זה. בסדר? אוקיי. ולכן אנחנו עכשיו נעשה ביטוי לא קשור לאיזה שער ספציפי, NAND or NOR, נעשה את אותם פעולות ונגיע לבעצם נוסחאות ל-P ו-LE. אוקיי? אז עוד פעם זה רק משחק פה עם כל המספרים והאותיות האלה. אז TPD באופן כללי זה 0.69 כפול ה-R של הגייט, כפול ה-CD של הגייט, ועוד ה-C-Load שהוספנו בחוץ. בסדר? עם זה עכשיו נתחיל לשחק. מה נעשה? נכפיל בכל הדבר הזה חלקי עצמו. מותר לי? מותר, יופי. למה עשיתי את זה? מן הסתם כדי להפוך משהו פה נגיד ל-TP-INV. אוקיי? אז ישר אני רואה ש-TP-INV זה 0.69 כפול R-Inverter כפול CD-Inverter חלקי גמא. אז את כל אלה אני יכול למחוק ולרשום במקומם TP-INV. בסדר? TP-INV, ואני מכניס פנימה R-Inverter גמא ו... רגע... R inverter, R gate וגמא אני מכניס פנימה. אז R gate חלקי R inverter וגמא אני מכניס פנימה לשני הביטויים. רואים? מעולה. ועכשיו יש לי את ה-P, ואני מגדיר עכשיו את P כ-R gate חלקי R inverter, כלומר היחס בהתנגדויות, בהתנגדות האפקטיבית של השער הזה לעומת השער הרפרנס, והיחס ב-CD, בקיבול מוצא שלהם. אוקיי? ואז יש לי R gate חלקי R inverter, אוקיי? ו-CD gate חלקי CD inverter, מה נשאר לי? כל זה ביחד זה P, נכון? בסדר? דבר שני שאני רואה, CD inverter חלקי גמא שווה CG inverter, אז במקום זה וזה מה אני יכול לכתוב? CG in, 1 חלקי. זה נותן לי את הביטוי ככה. ועכשיו אני יכול להגדיר את LE. מה זה LE? הרי זה צריך להיות LE כפול F. מה זה F? C load חלקי C gate, כן. ואז כל מה שאני צריך זה R gate R inverter כפול C gate חלקי C inverter, זה LE. אוקיי? אז LE זה היחס ב-R gateים שמופיע גם פה וגם פה. ועכשיו היחס של העומסים זה C gate חלקי CG. ו-F אנחנו כבר הגדרנו. וזה מביא אותנו, אם אני לוקח את P ככה ואת LE ככה, בצורה כללית, מביא כל שער לצורה של TP-INV כפול P גמא פלוס LEF. נוסחה שמופיעה לכם בדף נוסחות עם טיפה שכלול שנראה עוד שנייה, אבל נוסחת ברזל של הקורס. בסדר? אוקיי. אז בעצם השקף הזה, צלמו אותו ככה, שימו יפה לפניך. שימו לב, כמתודולוגיה, מתודולוגיה, מה אני רוצה לעשות כדי להפוך כל שער להיות הרבה יותר פשוט? אני לא אוהב את זה, כי אני לא יודע לעשות את החישוב הזה טוב. אנחנו נצטרך, נאלץ לעשות את זה בשיעורים הבאים. אבל כשאנחנו משתמשים בסימוס, מה אנחנו כל הזמן עושים? סייזינג, נכון? מה הסייזינג היה צריך לעשות? בטא שווה ל-2, שבמילים אחרות זה להביא את השער שלנו שה-R equivalent שלו יהיה שווה ל-R equivalent של אינברטר.
אז אם נעשה סייזינג כמו שצריך, מה אפשר לעשות עם שני אלה? להגיד שזה שווה אחד. ואז יש לנו את הדרך היותר פשוטה, שהיא המקובלת, בדרך כלל מסתכלים על זה ושוכחים את הפקטור הזה בכלל. לקח לי הרבה זמן עד שהבנתי שיש את הפקטור הזה בכלל, כי לא לימדו אותי ככה ולא הראו לי את כל הפיתוח, ש-P הוא שווה פשוט היחס של הקיבולי מוצא לקיבול מוצא אינוורטר, ו-LE זה היחס של הקיבול כניסה. אם תנסו לחשוב על זה, מה שהעומס רואה זה ה-CG הזה, אוקיי? ובאמת הוא מה שמכפיל את העומס. מה שהקיבול האינטרינזי, מה שמשפיע על על ה-R בעצם, על ה-TPD האינטרינזי שלנו, ה-unloaded, זה רק הקיבול מוצא שלי, וזה מופיע בגלל זה פה. יכול להיות שיום אחד תחשבו על זה ותבינו את מה שאמרתי. אוקיי? אז מה שאנחנו נעשה כמתודולוגיה בדרך כלל, אנחנו נקבע את הגדלים שיהיו דומים לאינברט האופטימלי, נקבע בטא שווה ל-2 לשער, אז אפשר למחוק את כל הארים האלה, ואז למצוא את CG gate ל-CG inverter. אוקיי, בואו נעשה את זה למשל על NAND. אוקיי, זה אותו דבר שעשיתי לפני כן, רק שמה לא הבנתם למה, וזה יסתבך לכם, ועכשיו נעשה את זה בחצי שנייה, ונראה שזה נורא נורא פשוט. אוקיי, A, B. מה הסייזינג שאנחנו עושים כדי שזה יהיה דומה למהפך אופטימלי? 2-2-2-2. מכאן, מה אנחנו רואים? ש-CD gate שווה 2-2-2. כמה? 6. C min. אוקיי? CD min. CG gate, אנחנו מסתכלים רק על A. או C, אני צריך להסתכל על CG של A ו-B, לא תמיד הם יהיו שווים. במקרה הזה הם שווים. CG של B, אוקיי, למה הוא שווה? A רואה את זה ורואה את זה, נכון? כמה ביחד? 4 CG min. אוקיי? זאת אומרת, P שווה 6 CD min, חלקי, כמה של אינברטר? 3 שווה 2. מה? כי יכול להיות שנתתי לך שער שזה היה 3. ואז אתה מסכים איתי שה-CG הוא שונה? מבחינת ה-CG זה שניהם בנפרד. אוקיי? נקודה חשובה. צריך להתייחס ב-CG לשני המהפכים בנפרד. האם זה משפיע על P דרך אגב? מה? 3 זה אינברטר. אוקיי, רגע. P שווה ל-R gate חלקי R inverter כפול CD gate חלקי CD inverter. אוקיי? זה וזה, עשינו סייזינג שהם הצטמצמו. CD gate שווה ל-6 CG min חלקי CD inverter 3 CD min. שווה ל-2. איפה? פה? לא, זה CG. CGA, CG gate, CGA, בסדר? איך זה שווה ל-4? זה וזה ביחד נותנים לי את CG של A. כמה זה שווה? זה מינימלי כפול 2 ועוד מינימלי כפול 2. בסדר? אוקיי, אז LE שווה ל-CG של A חלקי CG של אינברטר שווה ל-4 חלקי 3, תמיד 3. בסדר? ולכן מה ה-TPD שווה? TP של NAND שווה ל-TP INV שזה קבוע כפול 2 גמא פלוס 4F, 4 חלקי 3F, שזה בדיוק מה שהגענו לפני כן. בואו נעשה את אותו דבר עם נור, שיהיה לכם קל. כן. אתה מחשב את ה-LE עם ה-A ו-B הראשונים? הייתי מחשב את CG, נגיד פה היה 3. אז זה היה, B היה נוגע ב-2 ו-B היה נוגע ב-3, זה היה 5. אז 5 חלקי 3. אז ה-LE של B
היה 5 חלקי 3. ואז את הפתרון צריך להסתכל לאיזה כניסה זה נכנס. היה לך TP של A ו-TP של B שהם לא היו שווים. הם גם ככה לא שווים, ראינו מתישהו לפני איזה שעה וחצי, אבל הם פחות או יותר שווים. זה היה גורם להם להיות מאוד שונים. אוקיי, אני עובר לנור, בואו נעשה נור זריז. מה היו הגדלים של נור? A, B, C, A ו-B. 4, 4, 1, 1. אוקיי? P שווה ל-C, D, gate, חלקי C, D, inverter, שווה כמה C, D, gate? זה אנחנו יודעים שווה 3, נכון? CD 4 1 1 כולם נוגעים פה, נכון? בעיקרון כן, זו התשובה לשאלה שאלת לפני, אבל בגלל שהגודל ה-CG שווה אז זה יוצא אותו דבר. אוקיי, אז כמה CD gate? לא ברור למה, אז אני אראה עוד פעם. לזה יש קיבול דיפוזיה? לזה יש קיבול דיפוזיה? בגודל 1, בגודל 1, כאילו CD min, CD min, ולזה יש גם כן CD min. בין המוצא לאדמה מחוברים 1 ועוד 1 ועוד 4 כפול CD min. עכשיו ברור? אז תסתכל על זה בבית ויהיה לך ברור. זאת אומרת סך הכל יש פה 6, שווה סך הכל 2. LE מה? איזה? פה זה? כאן? זה 4 כפול CD מין. זה ה-CD מין של הטרנזיסטור הזה. ה-CD של הטרנזיסטור הזה. זה לא משנה, הם אותו אחד. LE שמעתי פה 5 שליש, אז כדי לעזור. אני מסתכל על A. פה יש לי 1 CG מין. בסדר? על אותו, ה-A הזה הוא מתחבר גם פה. כמה יש לי? 4 CG מין. זה ועוד זה. הם הרי מחוברים ביחד, אז האקוויבלנט שלהם. זה 4 ועוד 1 CG מין. כמה סך הכל? 5 חלקי 3. מי לא הבין את ה-3? יופי, סבבה, הגענו בדיוק ל-TP של נור שווה TP אינז 2 גמא ועוד 5 חלקי 3 F. בסדר? אם היה לי שני אלים, אז תלוי איך הייתי מבקש את התשובה. לא, בדרך כלל כשמציגים את זה בצורה הזאת זה בשביל לעשות פעולת אופטימיזציה לנטוורק, כמו שעשינו עם השרשרת מהפכים. בטח לא נספיק לעשות את זה לגמרי היום, אבל אולי נספיק, נראה כמה שקפים עוד נשארו, ואתה תראה למה זה מתחבר, ואתה צריך לקחת את אותו אלי המתאים. בסדר? אוקיי, לסיכום של בעצם הנן נור ואינברטר, מה אנחנו רואים פה? שבסך הכל ה-TP אינברטר הוא נתן לנו נקודת התחלה TP אינף ושיפוע שהוא לפי LE אינף ששווה 1. בסדר? 1 כפול TP אינף זה השיפוע. לננד, בסדר? כבר הוא היה פחות טוב, הוא התחיל מכמה? 2 TP אינף. והשיפוע שלו? היה לפי 4 חלקי 3. נכון? אז זה יותר גרוע. אם אני לוקח פאן אאוט מסוים אפקטיבי, לוקח עומס מסוים, אני מקבל TPD הרבה יותר נמוך אם אני דוחף אותו עם אינברטר, מאשר אם אני דוחף אותו עם נן. בסדר? מה קורה עם פאנין גבוה יותר? בוא נעשה דוגמה של נן 3 למשל. אוקיי? בוא נעשה גדלים קודם כל, זה מעין תרגיל קלאסי בספרתיים. קלאסי אומר שזה כנראה סעיף מאוד קטן בשאלה. בואו נעשה גדלים. מה היו הגדלים פה
כדי שיהיה בטא שווה ל-2. מה הגודל שהפים עושים? זה טריוויאלי. אה? 3? זה צריך להיות זהה ל-2-1, נכון? אני מסתכל רק על זה, יש פה מסלול, פה מסלול, פה מסלול. 2, 2 ו-2. פה יש לי 3 בטור, צריכים להיות דומים ל-1, אז מה הגודל של כולם? 3. אוקיי? CG של A, B ו-C, כולם, כי זה אותו דבר בסימוס פשוט. אוקיי? CG זה זה וזה, נכון? סך הכל? 2 ו-3, כמה זה יוצא? 5. CG מין? אז LE כמה שווה? 5/3. P כמה P? זה 2. 2, 2 ו-3. כמה? 9. אז 9/? לא. תמיד 1/3. ולכן יוצא 3. זאת אומרת TP ננד 3 שווה ל-TP אינד כפול 3 גמא פלוס 5/3 F. כמה היה עבור 2? כמה היה פה עבור 2? 4/3 ופה היה 2. כן, שאלה? למה זה 3? כי פה יש לך, זה תורם כמה? כמה זה תורם? מה כתוב פה? כי יש לו פה דיפוזיה שיש לו קיבול דיפוזיה, CDB. הוא בגודל בערך פי 2 מ-CDB של טרנזיסטור מינימלי? הוא נמצא במקביל לכל הקיבול הזה ב-out? במקביל אתה פשוט עושה קיבול ועוד קיבול ועוד קיבול. אז זה תרם 2. כמה זה תרם? וזה? מה עם זה? יש לו גם CDB פה. למה שמתי פה 3? אז בסדר, אז סבבה, היה תרגול על זה, תעברו על זה עוד פעם, אין מה לעשות. אי אפשר לחזור על כל דבר 100 פעמים. זה גם משהו נורא פשוט. אם יש 3 בטור, שמים 3. זה הפואנטה. אבל עשיתם תרגול שלם על זה. אוקיי, בכל מקרה, מה שרציתי להגיד בסופו של דבר, מה אתם יכולים להגיד לי על פי? הוא שווה לפן אין של ננד ונור. אוקיי? ולכן הוא עולה ועולה ועולה. בסדר? זה, האמת היא זה לא מסקנה, זה משהו שאני אומר לכם, אבל אם תעשו עם מלא, פן אינים, זה תמיד יהיה נכון. מה לגבי, זה גם גדל, אפילו יש לנו נוסחה כזאת, שאומרת שאלי של ננד זה N פלוס 2/3. אוקיי? נור לא ישאר אותי פה מקום, אבל אתם יכולים לעשות בבית. בסדר, יש נוסחה לאלי של נור. נאלץ להיפסק פה ולהמשיך לברנצ'ינג אפורט בשיעור הבא. יאללה, בואו נתחיל עם השיעור. בעצם שיעור שעבר התחלנו לדבר על לוג'יקל אפורט, וכבר מאז היה לכם תרגול שהשלמתם את זה, אבל אני אשלים את החלק אולי קצת יותר תיאורטי, למרות שכל הנושא הזה הוא מאוד טכני, וזה עוד פעם להסתכל על זה, כי אין ספק בכלל שתהיה שאלה במבחן על הנושא הזה. זה דבר מאוד חשוב, בעצם זה הכלי הראשון של תכנון באמת הנדסי שאתם לומדים אותו במהלך הקורס בצורה מאוד מסודרת. אני רק רוצה להזכיר לכם את הדברים החשובים בעצם שראינו עד כה, וקודם כל הצלחנו להגיע לאיזשהו ביטוי כללי גנרי ל-TPD של מהפך. המהפך הזה של שער כלשהו. שער כלשהו הזה הוא היה עם כל מיני דברים שהנחנו אותם, כמו שבטא שווה ל-2 ו ושTPLH שווה ל-TPHL, ולקחנו כל מיני הנחות. זה נכון, כל מה שאנחנו מדברים פה זה נכון לשימוש בהתייחסות למערכת של הרבה
הרבה שערים, לא מדובר על הצלילה לתוך שער בודד, לנתח אותו, את השער הבודד, אם זה מספר טרנזיסטורים, אתם משתמשים בכל הכלים שלמדנו עד עכשיו עם המידול של הטרנזיסטורים, נורא קשה להתבלבל עם הדברים האלה, אבל באופן כללי בחיים שלנו בתור מהנדסים, אנחנו כל הזמן עושים אבסטרקציה, לוקחים דברים, מבינים, צוללים לתוך המיקרו של התכנון של כל פרט, ואז מתחילים לקחת את המסקנות העיקריות, לעשות כל מיני הנחות כדי שאפשר לעבוד עם המסקנות שלנו לגבי התכנון מיקרו, ועולים למעלה לשלב הבא. זה מה שעשינו, אנחנו למדנו על הטרנזיסטור בדיוק איך שהוא עובד, בנינו ממנו שער, אנחנו יודעים להסתכל על השערים ולנתח אותם, ויהיו לכם שאלות במבחן של לנתח שער, שזה 2-10 טרנזיסטורים, לא יודע מה. אבל עכשיו בלוג'יקל אפורט אנחנו מדברים על לא שיש 10 טרנזיסטורים, אלא 10 שערים, שזה כבר אולי לא יודע מה, עשרות ויותר מזה טרנזיסטורים, ולכן אנחנו לא יכולים להתעסק עם בדיוק עם כל טרנזיסטור וטרנזיסטור ברוויה או ברוויית מהירות, אלא מקבלים את ההסקנות שלנו שקיבלנו על, במקרה הזה, סימוס ברמת השער. בסוף השיעור היום אנחנו נדבר גם על דברים שהם לא סימוס סטנדרטי. אוקיי, אז הגענו לאיזשהו ביטוי כזה של, שאומר לנו מה בעצם השעיה של שער כלשהו, כשראינו שבסופו של דבר יש את שער הזהב שלנו, שהוא האינברטר, המהפך הזה, בגודל שני, פימוס בגודל שני W מין ו-Nmos בגודל W מין, וקראנו לגודל הזה TP-INV, ובעצם כל שער השערים הם משהו שיותר גדול מזה, או שאפשר לפחות לייחס אותם לזה, וככה אנחנו יכולים לבנות איזושהי מתודולוגיה שלמה. וראינו פה בעצם שיש שני פרמטרים חשובים בתוך הדבר הזה. הראשון נקרא P, P היה בשביל parasitic resistance, או parasitic delay. בעצם זה איזשהו ביטוי של כמה זמן לוקח למידע לעבור דרך השער הזה. וראינו באיזשהו פיתוח נורא ארוך של כל מיני ביטויים, שלא משנה הפיתוח עצמו, אבל המסקנה מאוד חשובה, שמה שקיבלנו שבעצם resistance זה, או ההשעיה, זה היה איזשהו 0.69 RC באופן כללי של שער, ופה באמת ה-R הזה זה היה R של הפול-אפ או של הפול-דאון, ופה הנחנו שהם שווים, כי ה-TPLH אמרנו שווה ל-TPHL בשאיפה, וה-C בעצם זה היה ה-C האינטרינזי של השער בחלק הזה שאנחנו לא מדברים על כל מה שבא אחריו, כל העומס, וזה מה שאנחנו מקבלים פה, ש-P זה איזשהו יחס בין ה-RC של השער שאנחנו מדברים עליו, לעומת ה-RC של האינברטר האופטימלי הזה. כשאני מזכיר לכם, האינברטר רפרנס הזה, הוא נראה ככה, עם שתי W מין חלקי L מין. אוקיי, אפשר להגיע מפה שזה נקרא R equivalent של האינברטר או משהו כזה, זה גם שווה לשני R מינימום P חלקי 2 בעצם, ל-R מינימום של P חלקי 2, שזה בערך שווה ל-R מינימום של N. משהו בסגנון הזה, עשינו פה כל מיני הנחות כדי להגיע לזה שנוכל לבנות איזשהו מודל, זה לא מדויק, אבל זה מספיק טוב לנו. וזה היה 1 W מין חלקי L מין, שזה גם היה שווה ל-R equivalent של האינברטר, וזה שווה ל-R מינימום של ה-NMOS. אוקיי? זה הרפרנס שלנו, נכון? אוקיי? ומה ראינו פה? שמה שנוגע בעצם פה בנוד של המוצא, בצומת של המוצא, זה בעצם ה-CDB בעיקר של שני הטרנזיסטורים האלה. יש פה גם את המילר, אבל אנחנו די מזניחים אותו בכל הפיתוח הזה, ואנחנו אומרים שיש איזשהו CD מינימלי, שצריך להכפיל אותו פי ה-W היחסי של הטרנזיסטור, ולכן ה-CD הכולל של כל הדבר הזה באינברטר, ה-NMOS תורם לו PW1, וה-PMOS P2W, סך הכל, אנחנו מגיעים לזה שלזה יש 3 CD מין במוצא, ומה שאנחנו עושים עם גייט אחר, אנחנו פשוט מחלקים את זה ל-CD של אינברטר, שזה 3 CD מין. אוקיי?
ומה ש, מה שבעצם אפשר לראות, ואני כבר מראה לכם פה ברמה הזאת של הסתכלות קצת נימה, שהחלק השני של בעצם ההשעיה שלנו, זה החלק שתורם לנו העומס. ובעצם מה העומס לשער שלנו? אם אנחנו מסתכלים על שרשרת של כמה, נגיד סתם אפילו אינברטרים, זה לא משנה, מה העומס, לאן זה נכנס השלב הבא? לתוך גייטים של טרנזיסטורים, נכון? זה מה שבעצם מהגייטים האלה הוצאנו את ה-CG של השלב הבא, את שזה מייצר לנו את ה-C-Load, אוקיי? ולכן הגיוני שהמקדם של הדבר הזה זה איזשהו משהו שהוא יחסי לכמה עומס האינברטר הזה, הרפרנס שלנו, משליך על השלב הקודם. ובאמת בביטוי שפיתחנו, ה-Logical Effort היה אותו יחס של ה-R'ים, שזה בעצם מדבר על איזושהי השעיה פרזיטית שהדבר הזה מייצר לבד, כפול בעצם ה-RC של השער הזה, אבל כשה-C זה לא ה-C הפנימי שלו, אלא ה-C שהוא מעמיס את הדרגה הקודמת. זה איזשהו, אני מנסה להעביר לכם איזשהו משהו אינטואיטיבי, זה לא כל כך משנה האינטואיציה, אתם יכולים להסתכל בסך הכל על הדברים בתור נוסחאות, זה גם בסדר, אבל מי שינסה לחשוב על למה זה הגיוני הדבר הזה, אז בעצם ה-RCD הזה זה כמו מה קורה אם האינברטר אין לו עומס, זה כפול ה-C האינטרינזי שלו, וה-RCG זה שהוא מעמיס את השלב הקודם, אז זה ה-C האינטרינזי שלו, ה-C gate שלו. כל הדבר הזה זה לא מדויק, זה סתם ניסיון להסביר את המתמטיקה גרידה שיצא פה, אבל זה יכול לעזור כאילו לזכור, להבין ולפתח את זה הלאה עם מי שירצה. אז שימו לב, לאינברטר הזה בעצם מה ה-CG שלו, אז זה תורם פעמיים ל-CG מין, וזה תורם פעם אחת ל-CG מין, אז לאינברטר המינימלי יש גם כן שלושה CG מין, וזה נורא קל, זה אומר שתמיד אנחנו מחלקים פשוט בשלוש, גם עבור ה-P וגם עבור ה-LE. מה עשינו בעצם עם הרכיב הזה? אז מה שעשינו, עשינו סייזינג לפי כל השיטה שלמדנו שבטא שווה ל-2, שכל הסייזינג של השער שלנו יהיה דומה ב-worst case לסייזינג של האינברטר הזה, ואז יכולנו פשוט לצמצם את זה. אז למשל, אם לקחנו איזשהו שער ננד למשל, אז מה שעשינו עם השער ננד הזה, אמרנו שב-worst case, בפול-אפ, מה היה המסלול? המסלול, אבל המסלול היה דרך פימוס 1 ב-worst case, ולכן כדי שזה יהיה שווה בהתנגדות שלו לדבר הזה, קבענו שגם זה וגם זה יהיו 2, ובפול דאון לעומת זאת יש לנו רק מסלול אחד, הוא עובר דרך שני טרנזיסטורים בטור, ולכן ההתנגדות שלו היא זה ועוד זה. אם היינו לוקחים מינימלי זה היה יוצא פי 2 מזה, ולכן מה אנחנו לוקחים כדי שיהיה שווה לזה? 2 ו-2. ואם הסתכלנו על זה, אז אנחנו יכולים לראות ש-CD, מי שתורם, זה זה, זה וזה, ביחד, כמה יוצא? 6CD מין, נכון? וה-CG, אז A מסתכל לפה נניח, ו-B מסתכל לפה, אז רק צריך להסתכל, כל סיגנל הוא מסתכל רק על שניים מהם. אז גם עבור A וגם עבור B, מה ה-CG? זאת אומרת, כל אחד מהם רואה 2, אז זה 4 סך הכל. אז זה 4CG מין, ואז אם אנחנו באים ומסתכלים מה ה-P, ה-P זה ה-R כבר מצטמצם כי ה-R gate שווה ל-R inverter, CD gate ל-CD inverter זה 6 חלקי, אמרנו פה 3, ולכן זה יצא 2, נכון? ובהמשך ראינו שעבור כל שער NAND או NOR, פשוט ה-P שווה לפאנין שלו. ואנחנו מבינים שפה שההשעיה הפרזיטית היא גדלה לינארית עם הפאנין. אבל מה שהרבה יותר גרוע בעצם, זה החלק הזה של ה-Logical Effort, ופה ה-C gate ל-C inverter היה 4 חלקי 3, וה-4 חלקי 3 הזה הוא לא הולך לינארית, הוא הולך לפי איזושהי נוסחה, אבל זה צריך להכפיל כפול העומס שלנו. ולכן זה ממש רע, כי יכול להיות שהפאנאוט שלנו גדול, ככל שהפאנאוט שלנו גדול, השערים האלה פחות טובים בלדחוף את זה, הרכיב הזה נהיה יותר ויותר גדול, וכדי כנראה לטפל בדבר הזה, מה כדאי לעשות? אם זה ממש ממש גדול, וזה כבר נהיה זניח לעומתו, או קטן לעומתו, מה אפשר לעשות? מה עשינו בדחיפת עומס באמצעות שרשרת אינברטרים?
שברנו לשלבים, ואז כל שלב דחף פחות, זאת אומרת, החלק הזה נהיה יותר קטן, והחלק הזה כבר הוא היה זניח בגלל שהחלק הזה היה יותר גדול. אז עשינו את זה שיהיה איזשהו שיקול טוב בין שני הדברים האלה או משהו כזה. אבל כבר הדיליי של כל אינברטר, זה לא עניין אותנו שהדיליי של כל השרשרת היה כזה גדול, אז היה אפשר להכניס עוד דיליים כדי לצמצם בעצם את הדבר הזה. אוקיי? אז הדבר הזה זה ה-logical effort, הצד השני פה, מצטער. אני אנסה להגיד יותר טוב. גם זה נראה יותר טוב הלבן, שזה השקפים הבאים, זה רק צהוב כדי להראות שפה הפסקנו פעם שעבר. בקיצור, את כל זה עשינו בעצם בשיעור שעבר, ולא הגענו לפואנטה של איך עושים את התכנון, וזה נגיע עוד מעט, אבל צריך לפני זה להוסיף בעצם עוד גורם אחד, והגורם הזה, סטודנטים שונאים אותו, למרות שהוא די פשוט, והוא נקרא branching effort. אוקיי? אז מה זה בעצם branching effort? ומי שהדפיס את השקפים, החלטתי למחוק את מה שלקחתי מהשקפים בברקלי, כי זה קצת מבלבל שמה, הגעתי למסקנה שאולי זה מבלבל את הסטודנטים, אז אני אצייר לכם מה זה branching effort. אז נניח אני בא עם איזושהי שרשרת של מהפכים לצורך העניין, כי זה לא משנה כרגע אם יש פה מהפכים או משהו אחר, ואז פתאום בשלב הזה יש לנו לא רק את השרשרת שלנו שמובילה מ-V-in ל-V-out, אלא יש פה פאנאוט יותר גדול. אוקיי? הדבר הזה עובר ככה, והדבר הזה פתאום גם כן, יש לו פאנאוט, הולך למסלולים אחרים. אז מה שקורה, אם אנחנו מסתכלים על הדרגה הזאת בעצם, אז נניח שזה צינור שממלא בריכה, שזה הבריכה שהוא ממלא, והוא צריך למלא את הבריכה הזה כדי שזה יגיב וימלא את זה, שזה יגיב וימלא את זה, שזה יגיב וימלא את V-out, שזה המטרה שלנו. אוקיי? אבל חלק מהמים שלנו פה, הם לא הולכים, לא כל הזרם שלנו, לא כל המים שלנו הולכים למלא את הבריכה הזאת. חלק בורחים לכאן וחלק בורחים לכאן. ואיך זה מתחלק? זה מתחלק פרופורציונלית, נכון? זאת אומרת, אם יש לנו בריכה מאוד גדולה ולעומת בריכה קטנה, אז יותר מים ילכו לבריכה הגדולה מאשר לקטנה. בסדר? זאת אומרת שלדבר הזה יש לו עומס מאוד גדול פה, יש לו פאנאוט אפקטיבי גדול, הרבה קיבול בשלב הזה, אבל בעצם כל מה שהולך לפה ולפה, מבחינת המסלול הזה, מבחינת המסלול העליון בלבד, זה בזבוז. זה חבל על הזמן. למה יש את זה שם? כי זה המערכת שלנו, אבל כשאנחנו עושים אופטימיזציה, אנחנו עושים אופטימיזציה רק למסלול העיקרי, וכל זה מבחינתנו מבוזבז. אז זה עוד איזשהו effort, עוד איזשהו מאמץ שאנחנו מבזבזים בעצם את הזמן שלנו, את הזרם שלנו, ואנחנו קוראים לזה branching effort. והטיפול בזה ממש פשוט. אוקיי? מה הטיפול בזה? בסך הכל אנחנו מחלקים את זה שכל הקיבולים שהם נמצאים על המסלול שלנו, אנחנו קוראים להם on path. זה on path, ברור שזה on path, הקיבול שפה, בסדר? זה הקיבול שפה הוא on path, וכל הקיבולים שהם לא על המסלול שלנו, כמו זה וכמו זה וכמו זה וכמו זה, הם נקראים מן הסתם off path. אוקיי? ומה בעצם מעניין אותנו? מעניין אותנו היחס של הקיבול on path לעומת off path. אז אנחנו בעצם אומרים שהbranching effort בצומת מסוימת, לשער מסוים בעצם, נניח ניקח שער כזה, כי עבור שערים כאלה אין היחס, פשוט הכל הוא on path, אבל ניקח נגיד את השלב השני, אז אנחנו אומרים צריך לעשות את ה-CL on path, שזה הבחור העליון, הקיבול העליון, פלוס כל ה-CL off path, שזה שני התחתונים, חלקי מה שבעצם רצינו, שזה רק העליון. או במילים אחרות, שזה הרבה יותר פשוט להסתכל על זה, הטוטל, הסכום של כל הקיבולים בדרגה הזאת, חלקי הקיבול שבאמת רצינו למלא. אז איזשהו יחס. אם שלושת האינברטרים היו באותו גודל, והוויירים שלהם באותו גודל והכל, זה אומר שאנחנו התאמצנו פי 3. יש פה 3, זה הטוטל, חלקי 1, נכון? אז התאמצנו פי 3 בעצם, כדי למלא את הבריכה שרצינו, בגלל שהיו שתי בריכות אחרות באותו גודל. אם שני אלה היו הרבה יותר גדולים, נניח היו פי 2.5 מהעליון, זה היה יוצא לנו 2.5 ועוד 2.5 ועוד 1, 6 חלקי 1, היה יוצא לנו פי 6. שימו לב, איפה סטודנטים נורא מתבלבלים פה? אחד, הם לא מצליחים להבין שצריך להסתכל על כל שלב ושלב מה הברנצ'ינג אפורט שלו, כמו שנגיע תכף,
אבל ב' הם חושבים שזה שציירתי שלושה אינברטרים, זה אומר שאוטומטית הברנצ'ינג אפורט הוא 3. לא, צריך לקחת את הגודל של הקיבולים. זה משנה אם האינברטר התחתון הזה הוא אינברטר ענק, או שהוא אינברטר קטן. אז לעשות סכום של הקיבולים בסך הכל, חלקי סכום הקיבולים שמעניינים אותם. זה ההגדרה של ברנצ'ינג אפורט. כן. למה שיהיה פיצול? למה שיהיה פיצול? כי אני אעלה שנייה מחוץ לסקופ שלנו בשיעור, אוקיי? אבל בסופו של דבר אתה תלך לעבודה איפשהו, אתה תכתוב איזשהו דיזיין בקוד ורילוג כזה, תעביר אותו סינתזה, שזה כמו קומפילציה, שהוא מעביר את זה לאיזשהו לנטליסט, שזה דומה בעצם להעביר לאסמבלר מ-C או משהו כזה. ובשלב הזה שעשית את זה, זה בעצם יצר את הגייטים האלה כמו שאנחנו מדברים עליהם. שיש נוט ונאנד וכל מיני ישרים כאלה שמתחברים ביחד. אוקיי? יש סיכוי טוב שאיזשהו סיגנל לאורך הדרך, הוא צריך להיות מוזן להרבה מקומות. אז לא תייצר אותו מלא פעמים, אתה פשוט תפצל אותו להרבה מקומות. זה בעצם ייצר לך את הפאנאוטים. אז ויש מיליארד או מיליוני שערים בתוך הדיזיין, ולכן יהיה לך פיצולים, כל הסוגים של הפיצולים בכל מיני מקומות. זאת אומרת, זה לא משנה מה אני מצייר, כן תמצא כזה בתוך הצ'יפ כנראה. אוקיי? ענה לך על השאלה? סבבה. אבל כאילו בהתחלה, זה כבר אוטומטית עושה שה-V-Out מתחשב. לא, אבל אני צריך, בסופו של דבר, יש לי V-Out 1, V-Out 2, V-Out 3, אני צריך לעשות אופטימיזציה לכל אחד מהמסלולים האלה, אוקיי? אני צריך שכולם יעמדו בכל מיני קונסטריינים שנדבר עליהם בקורסי המשך, בסדר? אבל אתה צריך להפריד את הבעיה למקומית. בסופו של דבר יכול להיות שבאמת אחד פוגע בשני, מה עושים במקרה הזה? בשביל זה משלמים לחברות שעושות קאד הרבה כסף, שיקחו אלגוריתמים דומים למה שאנחנו עושים ויעשו להם גנריזציה לרמות הרבה יותר גבוהות, אבל בסופו של דבר הרבה מהדבר הזה זה אלגוריתם חמתני. זה בא ומוצא משהו שהוא מספיק טוב, לאו דווקא אופטימלי. אנחנו פה בקורס הזה מראים משהו אופטימלי. עם הרבה מאוד הנחות, ככה שהוא גם לא אופטימלי, אבל הוא מקרב אותנו לפתרון. כן, מה השאלה? מה שקורה במשך האופקט לא מעניין אותך. לא, לא, בדיוק, יפה מאוד. אם יש לי פה מהפך ויש לו קיבול ענק, יש פה עוד בריכה, זה כבר לא מעניין אותנו, אוקיי? כל אינברטר כזה הוא מבודד את העולם לכניסה ולמוצא שלו. זה מה שיפה בסימוס. בגלל שאין זרם בכניסה, נכון? יש רק קיבול בכניסה, אז זה מצליח באמת להפריד, לעשות בפרינג של העולם שלנו מהאינפוט לאוטפוט. מה שקורה אחרי זה כבר לא מעניין אותנו, זה בעיה של מישהו אחר. אוקיי? אז זה לא מעניין את הפאט הזה מה קורה בדרגה הזאת. רק מעניין מה שנוגע באמת בדרגות שמעניינות אותנו. אז זו שאלה מאוד נכונה. אוקיי? ברור? טוב, בוא נראה מה עושים עם כל הדבר הזה, כי קשקשנו כל מיני אמצעים, אז בוא נראה איך לוקחים את זה ומשלימים את זה. אז בעצם עכשיו אנחנו יכולים לכתוב TPD שלם של כל המסלול שלנו מאיזשהו V-in לאיזשהו V-out. שימו לב, אם יש לנו כל מיני ברנצ'ינג ויש V-out 2 ו-V-out 3, זה בעיה אחרת. אנחנו מדברים על V-in מסוים ל-V-out מסוים. ואז ברור שזה פשוט TP-in, שזה קבוע לכולם, כפול סיגמה של כל ה-P גמא ועוד L-E-F, פלוס עכשיו אנחנו צריכים להוסיף את הברנצ'ינג אפורט הזה, אז עבור כל דרגה אנחנו פשוט מכפילים בברנצ'ינג אפורט ב-B של הדרגה הזאת. אוקיי? שימו לב, זה מאוד דומה עדיין לקסקיידינג של האינברטר. בעצם השרשרת אינברטרים שלמדנו, זה היה מקרה מאוד מאוד פרטי של הדבר הזה. אוקיי? סבבה. אז עכשיו ניתן שמות, השמות האלה זה לא ממש משנה, ואם אני מבקש מכם אחד הנתונים האלה במבחן, אני בטוח לא רק אכתוב את השם, אני גם אכתוב את הסימון שהשתמשנו בכיתה, כי יש מלא שמות לדברים האלה וכל מיני סימונים, אז אני לפחות אכתוב את זה גם במילים וגם באות, כדי שלא תתבלבלו ותגידו, עניתי על זה, אבל בעצם התכוונתי לזה. אוקיי? אז יש את ה-Stage Electrical Effort. אז בעצם כבר אנחנו לא מדברים על Effective Fan-Out, ה-F הקטן הזה, כי עכשיו אנחנו מבינים שכל stage, כל דרגה פה, יש לו לא רק פאנאוט אפקטיבי, הוא משלם גם על זה שהוא עושה לוגיקה, כי הוא ננד ולא אינברטר או משהו כזה, זה הלוג'יקל אפורט, והוא משלם בגלל שהוא ממלא בריכות של השכנים, ולא רק את הבריכה שלו, שזה הברנצ'ינג אפורט. אז המכפלה של שלושתם, כל הדבר שנמצא פה, זה הסטייג' אלקטריקל אפורט. אוקיי? EF, או EFI, אז זה הסטייג'. בסדר? אז מה שהיה F
זה חד מימדי שלא היה branching ולא היה logical effort, אז עכשיו כשהרחבנו את זה אנחנו קוראים לו EF, electrical effort. אוקיי? path electrical effort זה האפורט הכללי של כל הפאת מההתחלה עד הסוף. וזה בעצם, זה ה-F הגדולה, זה אותה F גדולה, ה-C-out חלקי ה-C-in. בסדר? זה ה-fan-out של כל הפאת. זה לא השתנה לנו. אוקיי? ואז יש לנו את ה-logical effort של הפאת. אז שימו לב, אם זה, אנחנו נראה את זה פחות או יותר, אני לא אתן את ההוכחה המתמטית, אבל מה שנורא נחמד פה, אנחנו יכולים לעשות פשוט מכפלה של כל ה-logical efforts של כל stage ו-stage, ואנחנו מגיעים לאיזה מספר שהוא path logical effort. בעצם זה אותו דבר בערך כמו שהכפלנו את כל ה-fi'ים, אז אנחנו יכולים לעשות פשוט את אותה מכפלה של ה-ef'ים, ויש בתוך זה את המכפלה של ה-le'ים. תכף אני אגיע לנוסחה הסופית, שזה מאוד פשוט, אותו דבר לגבי הברנצ'ינג. אז אנחנו רק צריכים לדעת לעשות מכפלה של ה-logical effort עבור כל stage, הברנצ'ינג effort של כל stage, וה-effective fan-out של כל stage, שמה זה המכפלה של effective fan-out של כל הסטייג'ים? כמו שהגדרנו, זה ה-F הגדול, נכון? ה-F1 כפול F2 כפול F3 שווה F גדול. או פשוט C-out חלקי C-in. C-load חלקי C-in ראשון. ואז אנחנו מגיעים לדבר שבאמת חשוב לנו, שזה ה-path effort. ה-path effort זה פשוט המכפלה של שלושת הדברים האלה. אוקיי? זה בעצם ה-electrical effort של כל המסלול. אז זה המכפלה של כל ה-logical efforts, כפול המכפלה של ה-branch efforts, כפול ה-F הגדולה, שזה המכפלה של ה-effective fan-outs. בסדר? נתנו פה שמות, ו... מה אנחנו הולכים לעשות עם הדבר הזה עכשיו? נכון, לעשות אופטימיזציה, לעשות נגזרות חלקיות בדיוק כמו שעשינו לפני כן, ואנחנו מוצאים שהדרך הכי טובה לממש את זה, זה שאותו electrical effort, אותו גורם פה בצד ימין, יהיה שווה בכל דרגה ודרגה של המסלול שלנו. בעצם, בגלל שהביטוי שלנו הבאנו אותו לאותו מצב בדיוק, לאותו ביטוי ואותו דבר, רק עם התוכן שלו קצת אחר, אבל הביטוי אותו דבר כמו שעשינו בשרשרת אינברטרים, הגענו גם לאותו פתרון, שאם הדבר הזה יהיה שווה בכל דרגה ודרגה, אנחנו נגיע ל-TPD מינימלי של כל המסלול. מעולה, זאת אומרת שאנחנו צריכים electrical effort אופטימלי מבחינתנו, זה שורש N, שאין זה כמה דרגות, של ה-path effort, של כל המכפלה של כולם. מה יהיה מן הסתם באותו עניין, ה-electrical effort האופטימלי, אם לא נתון לנו כמה דרגות יש? האופטימלי שלא נתון כמה דרגות יש, כתלות בגמה. יהיה 4 או 3.6, זה מה שזה יוצא עוד פעם. פה זה... שאלה עכשיו גדולה. למה? אם אתם לא יודעים כמה דרגות יש, אתם לא יודעים איך מימשתם את הלוגיקה, כי הלוגיקה לא רק עושה 0-1, 0-1, נכון? היא עושה כל מיני אנדים, ננדים, נורים וכו', נכון? אז אפשר בעצם לעשות, זאת אומרת, זה קצת נתון סתום הדבר הזה. מה שנעשה במבוא ל-VLSI, כשנחפש איזושהי בעיה מאוד גדולה, אנחנו נבוא ונגיד, אוקיי, בבסט קייס, מה היה הלוג'יקל אפורט של כל שלב? מה הלוג'יקל אפורט הכי טוב שלנו? אחד, של אינברטר. אז נניח שהוא לא עושה כלום, נניח שכולם אינברטרים, ונראה כמה הלוג'יקל אפורט של כל הפאט הזה. זה לא יכול להיות יותר טוב מזה, ואם נגיע למסקנה שזה יוצא 6 או 7 שלבים, אז בטוח אין מה להשתמש בפחות. אוקיי? כנראה שזה יצא יותר. האם זה יוצא 1 יותר או 3 יותר? זה נוכל לראות לפי המקרים הספציפיים. אבל בטוח אין מה לעשות פחות, או משהו כזה. כרגע כנראה שבסופו של דבר אתם תקבלו בעיה שהיא או יותר קלה לתכנון, או שאתם תקבלו את מספר השלבים מראש. כן. נכון, לא, אז הארבע הזה, זה אומר שאם הייתי יכול לבחור באופן חופשי את מספר הדרגות, אוקיי, אז לוגיקת סימוס היא דוחפת לזה שהייתי רוצה שכל שלב
יוכל להרים פי 4 מהגודל העצמי שלו. זה כמו נגיד בן אדם, את בודקת, בן אדם שוקל 80 קילו נניח, והוא יכול להרים 150 קילו, אוקיי? לא יכול יותר, יהיה יותר, אז הוא יתקשה, לא יודע מה. אז כשאנחנו נחלק אומס, נחלק כל בן אדם שירים 150 קילו. אז פה כל שער סימוס יכול להרים פי 4 מהגודל שלו, אוקיי? בצורה אופטימלית, הוא יכול להרים יותר, אבל זה יהיה יותר איטי, הוא יכול להרים פחות, אבל אז כבר יש יותר משקל להשעיה שלו וכל מיני דברים כאלה. זה אוקיי. שער של אינוורטר? מה? שער אינוורטר. זה לא שער אינוורטר, עכשיו מדובר על כל שער, זה אלקטריקל אפורט, זה לוקח בחשבון. כן, זה הלוג'יקל אפורט, זה בעצם אם זה ננד או נור או כל שער אחר. אוקיי? אם יש לך את האופציה הזאת, נניח הדיקודר שראינו בתחילת השיעור הזה שהיה שבוע שעבר, אז ראינו שאפשר לחלק אותו לכל מיני צורות. זאת אומרת, יכולנו לשים סתם איזשהו שער end עם 8 כניסות או משהו כזה, נכון? אבל יכולנו לחלק את האנד הזה לשלושה שלבים, לשני שלבים, לארבעה שלבים. אז כמה נחלק את זה? זה כבר תלוי כאילו בשורש N של ה-F הזה. זאת אומרת, זה מאוד תלוי אם ה-CL הזה הוא יהיה מאוד מאוד גדול או יחסית קטן. אם הוא יחסית קטן, אז אולי באמת אפשר לקחת N של 8 כניסות וזה יספיק לנו. אבל אם הוא מאוד גדול, אז גם ככה היינו רוצים לשים שרשרת מהפכים שם, נכון? כדי לדחוף את זה יותר טוב. אז נחלק כבר את במקום שרשרת מהפכים, נעשה גם לוגיקה בדרך. אוקיי? אנחנו נשאף להגיע לזה שהעומס של כל שלב יהיה שורש N של F גדולה. כן. פה הדבר הזה? לא יודע, תפוס טיפה מבא שאני אגיד ואני אסביר את זה, אבל... מה זה לעשות לוגיקה? הלוג'יקל אפורט, הסברתי שהלוג'יקל אפורט, ה-LE הזה, בצורה ציורית, חוץ מאיזשהו נתון סתם שמישהו הגיע לזה ביופי של עבודת ניתוח מתמטית, זה מבטא בעצם כמה העלות של לעשות משהו, שלא רק להפוך את הסיגנל מ-0 ל-1, אלא לקחת סיגנלים ולעשות ביניהם NAND, או לקחת סיגנל... אז לעשות לוגיקה, הכוונה שלי זה המאמץ של לעשות חישוב, אוקיי? זאת הכוונה שלי. זה לא אומר שום דבר, בסדר? זה סתם דרך מן יותר אנושית להסתכל על זה במקום סתם מספרים גרידה. אוקיי? כן. נכון. הברנצ'ינג בדרך כלל ייכנס למשחק שאני אתן לך מערכת שנבנתה בצורה מסוימת ואתה תראה שיש שם הברנצ'ינג מסוימים. נכון, אם אתה, באמת, אם אתה מייצר אופטימיזציה ברמת, נגיד CAD, רמת איזה תוכנת מחשב שתפתור משהו כזה, אוקיי? או אם אתה רוצה לקחת באמת איזושהי מערכת שאתה יודע אותה שהיא יחסית מורכבת ולעשות אופטימיזציה, בהחלט, אתה צריך לשחק באמת עם הברנצ'ינג, עם הלוג'יקל אפורט, עם מספר סטייג'ים וכו', כדי להגיע למשהו אופטימלי. אבל בדרך כלל אני לא יכול לעשות לך כזה דבר במבחן, בסדר? אתה בתור מהנדס בוודאי צריך להיות לך פה שאולי עדיף לי לעשות פחות ברנצ'ינג כדי שלא יעלה לי או להזיז אולי את הברנצ'ינג מצד לצד. כן, הברנצ'ינג פה במקרה הזה כנראה לא יותר מדי דרגת חופש, כי ברגע שאני מנסה לעשות אופטימיזציה לכמה מסלולים ביחד, אני בתור בן אדם הולך ומסתבך. נכון, לגבי השלב הזה, F ב-I זה לגבי השלב הזה. זאת אומרת, הקיבול מוצא של דרגה מסוימת, חלקי הקיבול כניסה של אותו דרגה. כן, זאת אומרת, אם אני לוקח כזה דבר, בסדר? ואני שואל נגיד מה ה-F של הדבר הזה, אוקיי? אני לוקח את הקיבול כניסה של הדרגה הזו, הקיבול כניסה של הדרגה הזאת, חלקי הקיבול כניסה של הדרגה הזאת, והברנצ'ינג אפורט בעצם מוסיף את הקיבול כניסה של אלה. בסדר? אוקיי? הייתי יכול להגיד, הקיבול כניסה של כל הדרגות האחרות, זה פשוט... אפשר לבנות את זה בכמה דרכים,
ככה זה יחסית נוח. טוב, אז בוא נגיע באמת לאלגוריתם הסופי של מה עושים. אוקיי? דבר ראשון, אנחנו מקבלים מערכת, אנחנו מחשבים את הפאת אפורט. מה זה הפאת אפורט? זה F. מה זה F? C out הכולל חלקי C in הראשון, כפול הפאי, המכפלה של logical effort של כל stage וstage. בדרך כלל אני רושם את הלוג'יקל אפורט בקטן מעל כל stage, ואז פשוט מכפיל אותם. ממש טריוויאלי כמעט, כנ"ל branching effort. של כל stage וstage, להסתכל מה branching effort, להכפיל אותם. המכפלה של כולם שווה ל-path effort. מה אני צריך לעשות עם ה-path effort הזה? למצוא את ה-n האופטימלי אם אני יכול. אם נתון לי ה-n אז אני לא מחשב את האופטימלי. לא, כן, מספר הדרגות. זה יוצא מספר האיברים במכפלה. אם נתון לך את זה, אתה יכול לשמר את זה. נכון, נכון. אז זה רק אם יש לך חיפוש אופטימלי, השלב הזה. בדרך כלל, אגב, לא יהיה לכם את החופש הזה. אבל אולי כן. ואז אנחנו מחשבים את האפקטיבה, הפאנאוט, את ה... זה דומה ל-F שבחרנו, ה-F chosen הזה שבחרנו בשרשרת. אוקיי? אז EF זה שורש N גדולה של path effort. ממש פשוט, נכון? אוקיי, רגע. הדבר המסובך שתמיד טועים בו, ואני לא יודע למה, וזה משגע אותי קצת, שאני בודק את המבחנים, ופה קשה לי גם למצוא את הטעויות שלכם, למה הם נבעו, אבל פשוט מציבים בנוסחה שקיימת לכם בדף נוסחאות, אוקיי? של מה זה בעצם... זאת אומרת, מה היחס בין האלקטריקל אפורט לכל הקיבולים? אוקיי? אז בעצם האלקטריקל אפורט זה מוגדר, כן? כלוג'יקל אפורט כפול ה-F קטנה כפול B, נכון? מה? הנה, יש פה B. בסדר, אז קראתי פה ל-F F קטנה כפול B, לא משנה, זה לא כל כך משנה, זה מה שמשנה, שזה שווה לזה, בסדר? אוקיי? ולכן אני צריך לקבוע עכשיו את הסייזים של כל דרגה. אז מה אני רואה פה? שעבור כל דרגה אני קבעתי ש-EF שווה משהו מסוים, 3 או 3.6 או לא משנה מה. אני מצאתי מה זה, שורש N של PE. עכשיו אני צריך לבוא ולקבוע עבור כל שלב ושלב, ויש לי 10 שלבים, יש לי n שווה 10, אני צריך להגיד מה היה הגודל של הננד הזה, מה היה הגודל של הנור הזה, מה היה הגודל של האינברטר הזה. אז אני בסך הכל צריך להציב n מינוס 1 או משהו פעמים בנוסחה הזאת, כי יש לי c-out ויש לי c-in. הבעיה שיש לי יותר מדי כאילו דרגות חופש, אבל יש לי תנאי שפה. מה התנאי שפה שלי? לא, הברנצ'ינג אני יודע מהו, האלי אני יודע מהו. ה-c-out האחרון כמה שווה? C-load, וה-C-in הראשון אני גם יודע, זה היה הקונסטריינים שלי לתחילת הבעיה. זה אומר שיש לי פחות מדי דרגות חופש, זאת אומרת יש לי אקסטרה משוואה. והאקסטרה משוואה הזאת זה מצוין, כי לזה אני קורא sanity check. זאת אומרת, אם אני בא, אני יכול להתחיל מהסוף להתחלה או מההתחלה לסוף? נניח אני מתחיל מההתחלה לסוף. אני יודע שפה עבור LE2, בסדר? אני מקבל C-out של 2 חלקי... LE1, אני מקבל C-out, זה כאילו הכניסה לדרגה 2, חלקי ה-C-in של הדרגה הראשונה, C-in של הדרגה הראשונה נתון לי, אז אני מוצא מה ה-C-out. אוקיי? אני ממשיך לאורך כל השרשרת, אני מגיע לאחרון, ואני מקבל, מצאתי את ה-C-in של אחד לפני האחרון, ה-C-out שלו ידוע לי, זה C-L, אז חייב להיות שוויון שם, אחרת טעיתי בדרך. לא, אלקטריקל אפורט מצאתי בשלב הזה של הביצוע. מצאתי פה את האלקטריקל אפורט, עכשיו אני בא ומנסה לקבוע סייזינג לאורך כל הדרך. נכון, מה הגודל של כל... כשאני אומר גודל במקרה הזה, אני מתכוון לגודל של קיבול. אוקיי? כי אמרנו, הנחנו שזה לינארית יחסית. אוקיי, נראה את זה תכף ואני אעשה דוגמה קטנה. אז בעצם הנוסחה שאני צריך, וזו נוסחה שקשה לאיזושהי סיבה לזכור, אז כתוב לכם בדף נוסחאות, לא צריך לזכור את זה, רק צריך להציב נכון בתוך הדבר הזה. הרבה פעמים מציבים לא נכון, ואז זה טעות, ועל טעות משלמים בציון, כי לדעתנו זה דבר נורא טכני וטריוויאלי, כל החיפוש לאחור הזה. בסדר? אז בואו נעשה את זה באמת בדוגמה. אז נתונה לנו רשת כזאת,
זה משהו שאנחנו אוהבים להגיד, וזה נורא מבלבל סטודנטים גם כן, שבכל שלב פה, בכל דרגה, אם כתוב לי YY וZ, Z, Z, זה אומר שאם קבעתי את הגודל של זה, שהוא על המסלול הקריטי שלי, אז גם שני הננדים האחרים הם באותו גודל. אחרת, יש לכם יותר מדי דרגות חופש ולא תוכלו להגיע לפתרון. זה לא אומר שזה חייב להיות נכון. אבל יכולתי לכתוב פה שזה 3 סימין וזה 10 סימין או משהו כזה, זה גם היה בסדר. אוקיי? אבל כאן בסוג של שאלה כזאת, הרבה פעמים שמים פשוט ששלושת אלה אותו גודל, ומה אני יודע בגלל זה? שהברנצ'ינג אפורט זה 3 כפול הקיבול שלו, חלקי הקיבול שלו, זאת אומרת סך הכל 3 זה הברנצ'ינג אפורט, נצטמצם לי וזה נורא יפה. תכף אני אראה לכם את זה במדויק. אני אעשה את זה במדויק, זה היה מן... אוקיי, אז מה שאומרים, צריך לתת לנו שני נתונים, או 3 נתונים בעצם, כדי להתחיל את הדבר הזה. הנתון הראשון זה מה הקיבול מוצא, מה הקיבול כניסה, אוקיי? והדבר השלישי זה איזה פאט מעניין אותנו, כי יכולתי לעשות את הסייזינג עבור הפאט הזה, אבל זה לא מה שעניין אותי, עניין אותי הפאט הזה. אוקיי, אז מה שאני עושה דבר ראשון, אני מחפש את הפאט האפורט, אז אני צריך את ה-F, וה-F נורא פשוט, 9 חלקי נתון לי שזה, ש-C in שווה C. אז 9C חלקי C, כמה יוצא? 9. בסדר? אוקיי. עכשיו אני מחפש את ה-Pi LE. אז מה שאמרתי לכם שאני אוהב לעשות, אני רושם עבור כל שלב מה הלוג'יקל אפורט שלו. אז מה הלוג'יקל אפורט של ננד? מצאנו, 4 חלקי 3. מה הלוג'יקל אפורט של הננד הזה? 4 חלקי 3, וזה 4 חלקי 3. מצוין. אז ה-Pi שלהם זה פשוט 64 חלקי 27. מה חסר לנו? בשביל הפאט אפורט? B. אז אני מסתכל על ה-B של כל שלב. מה ה-B שלו? כמה הוא דוחף? מה ה-C on path או C total ומה ה-C on path? שני Y חלקי? Y, כמה נשאר? 2. אז הפאט אפורט, הברנצ'ינג אפורט שלו 2. של זה, מה הפאט אפורט? 3. בסדר? לדרגה הזאת זה 3. ולדרגה הזאת מה הפאט אפורט? מה הברנצ'ינג אפורט, סליחה? אז זה הכי טריוויאלי, זה אחד, בסדר? שום דבר לא הולך לכל מיני מחוזות אחרים, רק לצד הזה, זה אחד. אוקיי? אז הברנצ'ינג אפורט זה 2 כפול 3 כפול 1 שווה 6. כי כל הזרם שיוצא מפה נכנס לקיבול הזה, הוא לא בורח לצדדים. אלה כבר לא מעניינים אותנו, הם אחרי כשאמרתי לכם שזה מפריד את העולם שלנו לשניים. אוקיי? ואז מה אנחנו עושים? פשוט מכפילים את כולם, יוצא לנו 128, ואלקטריקל אפורט, בגלל ש-N שווה 3, הוא שורש 3 של 128, יצא לנו 5.04. אז עכשיו מה אנחנו צריכים? כן? לא, אז עוד פעם, זה מה שניסיתי להגיד לפני כן. שים לב, אני סתם אמרתי פה שהגודל של כל אלה הוא שווה, אבל יכול להיות שהוא ממש לא. ואז אתה פשוט צריך לקחת את הגודל של כל אחד. שימו לב, יכולתי נגיד, סתם להגיד שהכניסה הזאת והכניסה הזאת יש להם קיבול שונה, ואז צריך לשים לב לאיזה כניסה חיברתי את זה בציור, נכון? לא, זה ממש טריוויאלי, זה משחק מצ'וקמק כזה, אבל זה דרך להפיל אתכם, לראות שבאמת הבנתם מה היה הדבר הפשוט. כן. עוד פעם את הברנצ'ינג? לא, את הברנצ'ינג אפשר לחזור על זה בבית. בסדר, אין מה לעשות. התשובה היא, לא, תחזור על זה בבית. כן, עוד שאלות? בסדר. אז הגעתי לזה שהאלקטריקל אפורט שבחרתי הוא 5.04. עכשיו מה אני צריך לעשות? למצוא את הגדלים. אז אני יכול להתחיל משמאל ואני יכול להתחיל מימין, כי יש לי תנאי שפה שזה 9C וזה C. אז בואו נראה מה אני עשיתי פה. לקחתי את הנוסחה פה שרשמתי בצד לעזור לנו. C in של I. C in של Z, החלטתי להתחיל מפה, שווה ל-LE של Z. מה ה-LE של Z? מה? אני מצביע פה על הצהוב כאן למטה. אוקיי? שימו לב לצהוב, אני פשוט מסתכל על הצהוב. אוקיי? אני לוקח LE של דרגה I, זה 4 חלקי 3 של הננד האחרון. C out של I, C out של I כמה הוא? 9. B של I כמה הוא? 1. ואלקטריקל אפורט זה מה שכתבנו פה. אוקיי? אז את כל זה רשמתי. 4 חלקי 3 כפול 9C כפול 1 חלקי 5.04, יצאנו 2.38C. זאת אומרת, התשובה הסופית שלי, כן?
שהגודל של זה הוא 2.38 C, או כפול C, או יכול להיות שנתתי לכם ש-C שווה 1.5 פמטופרד, תכפילו את זה. כן. אז אני חוזר על זה, אמרתי את זה לפניכם. גודל במובן של logical effort זה הקיבול כניסה של השער. אוקיי? Interchangeable אותו דבר, כי אחד ההנחות שלנו בתחילת כל הדבר הזה, שהקיבולים, גם הקיבול גייט, גם הקיבול דריין, הם איזשהו יחס ל-W, נכון? אז אמרנו שזה בערך ליניארי, ואם אני מדבר על גודל, ואני מדבר על קיבול, זה אותו דבר. האם יש התמרה ביניהם? כן. יש לכם את כל הכלים למצוא גם את ההתמרה הזאת, אבל הרבה פעמים מה שאני מחפש זה שהגעת ל-2.38. זה אומר שתעשה את ה-S שלו, נכון? S זה שאני מכפיל גם את הפול אפ וגם את הפול דאון באותו גורם, שהוא יהיה 2.38. בסדר? אז פה בתרגיל הזה דרשתי שזה, זה וזה יהיו באותו גודל. אבל בדרך כלל אתה רק מכפיל את זה. רק של הגודל של התחתון. רגע, עוד לא סיימנו. אוקיי? אז מצאנו את הגודל של זה, הוא יצא לנו 2.38. עכשיו אנחנו יכולים ללכת צעד אחד אחורה. כן, אז עכשיו במקום C-in של דרגה Z, ניקח את C-in של דרגה Y, שזה המשתנה החדש שלנו. לכמה הוא שווה? אז הוא L-E של I, של דרגה Y, 4 שליש. C out של דרגה Y, עכשיו זה ה-C in שמצאנו של Z, אז כמה הוא? 2.38 שמצאנו לפני כן. זה C in של דרגה, C out של דרגה Y, זה ה-C in בעצם של דרגה I פלוס 1, אוקיי? הברנצ'ינג אפורט שם היה 3, והאלקטריקל אפורט 5.04, הצבתי הכל, יצא לי ש-CY שווה 1.89. 1.89. אוקיי? ואחרון חביב, יש לנו, מה הגודל של C? אנחנו יודעים שהגודל של C הוא נתון לנו, נכון? זה היה נתון לנו פה, הוא C. אז עכשיו אנחנו עושים את הסניטי צ'ק, בודקים שלא טעינו. ואם אתם לא עושים את זה וטעיתם, אני מתעצבן. עשיתם את זה וכתבתם לי, תשמע, אני יודע שיש טעות ואין מספיק זמן, אז אולי אני אתחשב. תלוי מי בודק, אולי איתמר בודק, אולי הוא לא כל כך נחמד. בסדר? אז את הסניטי צ'ק אני פשוט מציב באותה נוסחה, ואני רואה שיצא לי 0.998C, תאמינו לי זה מספיק קרוב ל-1C. כן. אז זהו שלא, ה-F לא שווה. כן, כל אחד מהדברים האלה שונה חוץ מ-EF שבחרנו אותו. זה היחיד שקבוע לכל הדרגות. לא, אנחנו בחרנו אותו. עשינו EF שווה שורש 3, EF chosen, יש פה מלא אינדקסים, אבל בחרנו, אמרנו, יש לנו שלושה שלבים, אנחנו רוצים את ה-EF שיהיה אופטימלי, אז הלכנו ובחרנו EF שהוא יהיה 5.04, ועכשיו הגדלים האלה הכריחו את זה שה-EF יהיה 5.04. בעצם הנוסחה היא EF שווה ל-LE C out I BI חלקי C in I, אבל העברתי אגב כי המשתנה שלי היה C in. פה, בדבר הזה, ה-EF הוא פה. אז העברתי אגב כדי למצוא את זה, כי זה אני כבר בחרתי, אני יודע אותו. נכון, ה-F קטן זה C out חלקי C in, זה המשתנים שלו, בטח? לא, זה היה במקרה החד מימדי של דחיפת אינברטרים. בדחיפת אינברטרים, LE היה שווה 1, BI היה שווה ל-1, אז יצא לנו ש-F צריך להיות שווה בכל שלב ושלב. פה יש לנו גורמים שאחד מגדיל ואחד מקטין. ברמה זו או אחרת לא, אנחנו במקום לדרוש ש-F יהיה שווה, דורשים שמשהו יותר מוחלט, EF יהיה שווה. כן? תמיד יצא לנו כמו שאמרנו שהראשון הוא קטן, אבל זה גם תלוי, כי אם תשים לי ברנצ'ינג אפורט מאוד גדול בשלב מסוים, אז אותו אחד חייב להיות גדול כדי לדחוף את הברנצ'ינג אפורט הגדול הזה. אבל אם הוא קטן, אז הוא
או תשימי אותו עם נגיד שער מאוד מסובך, שהלוג'יקל אפורט שלו מאוד גדול, צריך לעשות אותו גדול יותר כדי להיות מסוגל לדחוף יותר. אז זה לא נכון, אז התשובה היא לא. בסדר? זה בדיוק אותו דבר, רק ששם היה לנו L, E ו-B בכל שלב היה אחד והכל הצטמצם, אז זה היה נורא פשוט. אם תפתרי, שנייה, זה פתרון נכון לכל לוגיקה. אם תבואי ותעשי את אותו דבר, רק תחליפי את כל הננדים האלה באינברטרים, יצא לך בדיוק הפתרון שנתנו בשיעור הקודם. זה פתרון יותר גנרי. זה כמו שאני לוקח מלבן, ואני אומר שטח של מלבן זה אורך כפול רוחב. אני אומר, אם זה ריבוע, אז מספיק לי לקח את האורך בריבוע. האם זה אותו דבר? זה מקרה פרטי של זה. אז אותו דבר. הדחיפת אינברטרים זה מקרה פרטי של הלוג'יקל אפור. בסדר? כן. שואלים שאלות? שקט. כן. אוקיי, זו שאלה נכונה. ה-2.38 הזה, מה הוא בעצם מייצג לנו? אז בואו נסתכל על הנוסחה. הוא מייצג לנו C-in של דרגת I. השאלה, כמה אני מבקש ממך להתעמק בזה בשאלה. זאת אומרת, אם אני בא ואומר לך, תבנה שער. אוקיי? תקבע את הגודל שלו וכל מיני כאלה. אתה יודע מה זה, אתה יודע שנגיד CG שווה ל-COXWL של טרנזיסטור. ואתה יודע כמה ה-W וכמה ה-L של כל טרנזיסטור שם, כן? אז אתה יכול לחשב מה ה-CG ממש השער הזה, וכדי להגיע עם היחסים לבדיוק 2.38 C מינימום או whatever, אתה יכול להגיע למשהו שהוא ביניים. במקרה הזה, הספציפי שענינו עליו פה, זה היה נורא פשוט. כי אמרו לנו שהקיבול כניסה של NAND הראשון הוא C, אוקיי? אז כדי להגיע לקיבול כניסה שהוא פי 4 חלקי 3 גדול, פשוט עשינו S שווה 4 חלקי 3. זה לא בדיוק נכון לכל מקרה, ולא, אין לי פתרון קסם, וכן, אני אנסה למצוא כל מיני דברים שהם בצדדים של הזה כדי לבלבל אתכם במבחן. אבל אין לי תשובה להכל פה. אחרת... למה אתם עושים מבחן או למה אתם חוקרים בהמשך, בסדר? אבל התשובה הנכונה זה שזה ה-C-in של השער. זה משהו בפרדים. נכון. ה-C-in לא רק של השער, זה ה-C-in של האות, זאת אומרת ה-A או ה-B של הכניסה. יכול להיות שלננד הזה יש C in A ו-C in B בגודל שונה, ואתה תראה דברים כאלה במבחנים, עשינו בכוונה את זה, ואז אתם צריכים לשים לב לאן כל רגל מחוברת. כן, עוד שאלות? אחלה, אז בואו נצא להפסקה של 10 דקות. כן, חכי שנייה כדי שאני שמור.